איך הגעתי למצב שאני מתנשקת עם בת? אז סיימתי את הקורס משחק השני שלי, וזה אומר שאנחנו מצלמים סרטי גמר לכל אחד. ונתנו לי תפקיד ראשי בשני סרטים שונים. אז הגעתי לסט, שתיתי קפה, אכלתי עוגיה, והתחלנו בצילומים. בחלק הראשון של היום צילמנו את הסרט של אחת החברות מהכיתה, וזה ממש מרגש כי נתנו לי תפקיד ראשי. קצת הסברים והוראות בימוי שזה ייראה משכנע. בכל זאת, הייתי צריכה לשחק לסבית. אבל היו הרבה רגעים שלא הצלחתי לעצור את עצמי. בסצנה הבאה הייתי צריכה לשחק אותה מתה, או לפחות שירו בי ואז אני מתה. וזה היה ממש קשה. הייתי צריכה לא לזוז במשך הרבה זמן ולנסות אפילו לעצור את הנשימה. שוב, היו רגעים שלא הצלחתי לעצור את עצמי. בקיצור, זה היה קצת מוזר, אבל קצת מעניין. עשינו איזה שוט להפיג את המתח ועברנו לסרט שלי. בסרט שלי שיחקתי משוגעת. אז סיפרו אותי כאילו לא ישנתי כמה ימים, אני מקווה שזה נראה טוב, זאת אומרת רע, וניסיתי לעשן. אני לא מעשנת, והייתי צריכה לגרום לזה לראות אמין ומשכנע. זה היה ממש מסובך, אבל נתתי לזה עוד צ'אנס, וזה קצת יותר עבד. איך עשתה את זה קוסמת? אבל זה היה מזעזע, ממש מזעזע. אז לצערי ולשמחתי הייתי צריכה להוריד את זה מהסצנה, כי באמת לא יכולתי לעשות את זה שוב. ועברנו לצלם בגג סצנות נוספות שלי. את כל הסרט כתבתי לבד. הקורס משחק בעצם נתן לי את הפלטפורמה לבצע, ותעקבו בשביל לראות איך יצא.